האם מותר להשתמש בשבת במאיץ חום, מאיץ חימום, ESB? מה זה? דבר חדש שחוסך אנרגיה, לא יודע למה הוא חוסך. זה דוד קטן עם גוף חימום שמחובר לדוד הגדול, שממנו מושכים מי צריכה. כלומר, דוד גדול, מים חמים יוצאים מלמעלה, מים קרים נכנסים למטה. בדוד הקטן, בדוד הגדול עם גוף חימום, רק בדוד הקטן. בדוד הקטן מחובר עם צינור לדוד הגדול, למטה למים קרים, למעלה למים חמים. זה חוסך אנרגיה, לא יודע למה. אז האם מותר בשבת? אז יש שאמרו שכן. זאת אומרת, המוצר שלהם יש הסכמות כרכה רבנים, כמה רבנים. הם אומרים שהדוד הגדול הוא כלי שני. ואם אתה מכניס, הרי מה הבעיה בדוד? כשאתה מושך מים חמים, נכנסים מים קרים. המים הקרים נכנסים בחמים. המים החמים התחממו על ידי האש. יש להם דין תולדות האור. ולחמם בתולדות האור זה איסור מן התורה. גם האור מן התורה, גם לחמם בתולדות האור זה מן התורה. אז הקרים נכנסים בחמים ומתחממים. אבל הם אומרים, הדוד הגדול הוא כלי שני, כי מהדוד הקטן נשפך לדוד הגדול, אז הוא כלי שני. ומה שיש בכלי שני, אז זה בסדר. נגיד, זה החידוש, אבל זה לא נכון. הדוד הגדול והדוד הקטן הם דוד אחד. הם מחוברים בצינורות. כלי שני זה כשיש ניתוק. אתה שופר וזהו. ועכשיו זה בכלי השני. אבל פה הכלי, הדוד הקטן והדוד הגדול, יש כל הזמן זרימה ביניהם. ברגע שבדוד הגדול נכנסים מים קרים, מיד הם עוברים לדוד הקטן, ומהדוד הקטן מים חמים עוברים לדוד הגדול. ברגע שבדוד הגדול זה מתקרר, מיד יש זרימה. לא צריך משאבה. זה טבעי. יש השוויה. לכן שני הדודים הם דוד אחד. שני דודים מחוברים בצינורות שיש ביניהם זרימה מתמדת. לכן גם הדוד הגדול הוא כלי ראשון. אז ברגע שאתה פותח את המים החמים, נכנסים מים קרים, זורמים לדוד הקטן, כי זה יותר קר מבדוד הקטן. אז זה יורד ועולה וכן הלאה. לכן זה כלי ראשון, אי אפשר להתיר בשם. המתירים כתבו
שלא נכון. לא זורם מהדוד הקטן לדוד הגדול. רק כשהתרמוסטט פועל, מפעיל את הדוד, את הגוף החימום. אבל כשהוא לא מפעיל, זה לא זורם. המבחינה הפיזיקלית זה לא נכון. זה תמיד זורם. אם יש הפרשים בחום. יש בכלל שאלה אחרת. המים הקרים בסוף יתחממו. בגוף החימום. זה אפשר לומר, אבל זה תרמוסטט. אז אולי ברגע שאני מכניס, אולי התרמוסטט מחובר. אבל אם הוא דולק, אולי כן, אולי לא. זה נקרא ספק פסיק רשת. אחד סוגר את הארון, אולי יש זבובים, אולי אין זבובים. ספק פסיק רשת. סוגר את הדלת, אולי יש צבי, אולי אין צבי. ספק פסיק רשת. אולי. אפשר להסתדר עם התרמוסטט. אבל גם זה לא ברור. כי בסופו של דבר התרמוסטט יופעל. האם מותר לי לשים מים חמים על האש? ואחרי 5 דקות התרמוסטט יפעיל את ה... לא יודע, את הפלטה. זה גרם. אתה עושה פעולה, תוצא אותה חם. הגרמה בשבת. מותר בשעת התחל. כלומר, אם התרמוסטט פועל, או לא פועל, זה ספק פסיק רשת. אם הוא לא פועל, זה גרמה. אולי. זו שאלה כבדה אם זה גרמה או לא. אבל, כי למשל, לגבי פתיחת הדלת של המקרר, והאור הקטן נדלק, נו, זה דבר שלא מתכוון. פסיק רשע. זה דבר שהוא מדרבנן. כי זה לא חוט להט, זה אלס, אל, אל די. נכון? LD. מה? LED. LED, LED. אבל אמרו הפוסקים זה לא נכון. גרמה, דבר שאני מתכוון, זה גורר אדם מיטה כיסא בספסל, והוא עושה חריץ, הוא לא מתכוון לעשות חריץ. הרי לא עושים חריצים על ידי גרירת מיטה, ולא גוררים מיטה לעשות חריץ. אלא פה זה מזדמן. אבל פה אתה לא יכול לומר, אני פותח את הדלת, מה אני יכול לעשות? האור נדלק. אבל ככה האור נדלק, אין לו דרך אחרת לדלק. אין לו כפתור, אין לו מתק. לכן אמרו הפוסקים, לא נכון. לפתור את הדלת, זה לא הדבר שלא מתכוון. כי ככה זה בנוי מראש. ככה כתוב בכמה ספרים וגם בהקדמת הספר, שאמרתי שמו. מנוחת אהבה של הרב משה לוי. ולכן גם פה, מה זאת אומרת? זה גרמה שזה מתחמם בגוף החימום. אבל כך זה פועל, כי זה לא במקרה שני דברים. גם זה אפשר להתבקר. אבל העיקר שזה כלי ראשון. והמים החמים, המים הקרים נכנסים בחמים, מתחממים בחמים. זאת אומרת, שני דברים. הם נכנסים בדוד הגדול, מתחממים בחמים, ואחר כך גם נכנסים לדוד הקטן ומתחממים בגוף החימום. זאת אומרת, שתי בעיות יש כאן. שכל אחד מהם מספקת. לכן, אמנם, יש להם, בפרוספקט שלהם, הסכמות של רבנים. בלי התשובות. 1, 2, 3,
שלושה רבנים גדולים. כמובן, בפרוספקט, אין התשובות. אבל קראתי את התשובות. זה לא משכנע. אם מחבים לפני שבת את הדוד הקטן, זה של אחר. אז זה כמו דוד רגיל. אם מחבים את הדוד לפני שבת, אז נגיד שליש תחתי הוא קר, שליש עליון הוא חם. כי אנשים עשו מקלחות ואמבטיות לילדים. אז הקרים נכנסים לתוך הקרים ולא מגיעים לחמים. למה? כי זה באותו דוד, וזה מה שנקרא כניסה שקטה. כלומר, המים שנכנסים בדוד הם לא גורמים למערבול, הם נכנסים בשקט בלי להפריע, כמו אחד שמאחר ב-18 נכנס חושב בלי להפריע. כי אם זה היה גורם מערבולת והייתה עושה מקלחת, אז החום היה צריך לרדת כל הזמן, והייתה צריך לעמוד עם היד על הברז וכל הזמן לחמם. וזה לא ככה, אתה עושה מקלחת, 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 והחום יציב, בגלל שלמטה זה קרים, למעלה חמים, עולה, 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 עד שמגיעים לשכבת הקרים, ואז המצב מתדרדר בצורה פתאומית וכל וכל. למה הם עושים את זה? לא בשביל השבת, בשביל היעילות. פעם עשו תערוכה, אותו החברת דודים, יש אומרים דודים, יש אומרים דוודים, שוקים, שבטים. דוד שקוף מזכוכית, עם מים צבועים בכחול. נכנסים הקרים ורואים שכבה לבנה, כחולה, עולה, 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 לא מתערבת. אחרי יום, יומיים, ודאי הכל מתערבת. אבל לא מיד. לכן, אם יש לאדם דוד מחובה ומשכו מים, אם זה דוד עומד שליש, שני שליש, אם זה דוד שוכב חצי חצי, אפשר למשוך מים חמים, כי הקרים נכנסים לקרים ולא מגיעים לחמים. גם פה אותו דבר. אם עשו הרבה מקלחות וחיבו, אז למטה זה בסדר, כמו דוד רגיל. טוב, אבל נגמרים המים, במיוחד בחורף, ואחד יש לו 14 ילדים, וזה הם גומרים את כל המים, וכן הלאה. הפטנט הזה מאפשר שיהיו מים חמים בשבת כמה שאתה רוצה. יש עוד פטנט. תרמוסטט פחות מיד סולדת. אז יהיה לך מים. 40, 30, 38 מעלות. מכובד, מכובד. צריך תרמוסטט כזה. ואז המים, לא אכפת לי שהכל מים חמים. זה לא יד סולדת, זה לא מבשל. אבל יכול להיות, אתה פותח, סוגר, מפעיל את התרמוסטט, כן, לא, כן, לא. טוב, זה אמרנו. טוב, נו. הפעלת תרמוסטט, כן, לא. זה דבר שלא מתכוון, גרמה, אפשר. אבל, למעשה, קשה מאוד לכוון תרמוסטט. אומנם על התרמוסטט כתוב מעלות, זה שום דבר. זה מכשיר לא רגיש, והוא, אחר כך הוא נעשה קצת עם אבנית, הוא לא מגיב כל כך, לפעמים הוא לא מגיב בכלל. אז התרמוסטט כבר לא מחבא. אז זה מחמם, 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 מפוצץ את הדוד, מפוצץ את הגג, מפוצץ את הכל. כי התרמוסטט, תרמוסטט כי זקן. אז יש תמיד, איך קוראים לזה, שסתום... מה? שסתום לחץ. אם הלחץ עולה, השסתום נפתח, והמים זורמים, לא יודע, לגינה או בשום מקום. אבל גם השסתום
גם הוא מתכסה אבנית דבר שסתום גזקן וכולו. אז מדי פעם צריך לעשות את השסתום. כן, מה הוא רצה לשאול? הקולטים. הקולטים. זה משהו אחר. מים של קולטים יש עם התיר. למה? כי מים שהוחמו על ידי השמש הם מותרים גם מדרבן. אדם יכול לקחת כוס לשים מול השמש. אבל המים לא מתחממים על ידי השמש. הם מתחממים על ידי הצינורות השחורים שמתחממים לשמש. זה נקרא תולדות חמה. תולדות חמה זה מדרבנן. חמה מותר, תולדות חמה מדרבנן. אומר המאירי, יפה כוח הבן מכוח האב. האבא לא לומד בישיבה, והבן לומד. לא בישיבה הזאת, בישיבה. אז זה, אז כל זה מדרבנן. אז כיוון שזה מדרבנן, מצרפים עוד ספקות, ולכן הרב יוסף התיר, שמירת שבת כהלכתה, מהדורה הראשונה התיר, מהדורה שנייה הוא לא אסר. הוא אמר, ראוי להחמיר. לא חושב שהוא כתוב אסור. ראוי להחמיר. אבל דוד שמש זה בסדר. יש גם גזרו דוד שמש, שם הדוד חשמל, כי זה אותו דוד, הוא כן סגר את הכפתור, לא סגר את הכפתור, ישכח שזה חשמל. בסדר. אבל למעשה, אפשר להתיר בדוד שמש. אבל נחזור ל-ESB. דוד רגיל או ESB, יוצא שגם אם לפני שבת דלקנו את הדוד 5 שעות, ובן אדם עשה מקלחת אחת, אז בתוך השבת אפשר חופשי להשתמש במים החמים, גם מים חמים מאוד. למה? כי 5 שעות זה לא מספיק לחמם כל הדוד. לא, על פי העיקרון שאמרנו, שבעצם עכשיו נכנס גם מלמטה. זה תלוי מה גודל השכבה. מה שאנחנו אומרים, שהמים הקרים נכנסים לא מגיעים לחמים, צריך שכבה, אמרתי שליש. אז איך נדע כמה... אני לא יודע איך נדע, כי הרי אין לך דוד שקוף. אבל אם כאן נהוג אצלנו, כל אחד יש לו, כל אברך, רק התחתן אתמול, כבר יש 10 ילדים, אז בנס אם נשארים לחמם. על פי רוב עושים מקלחת וזה, יש לשער ששליש ריק. אם זה דוד שוכב, אמרתי, חצי. לא יודע, קשה לשער דבר כזה. לכן ה-ESV, זה לא... החידוש הוא שזה כלי שני. אבל זה לא נכון, כי זה מחובר וזורם. זה לא מה שכתוב בספר שילת שלמה על מחליף חום. מחליף חום זה משהו אחר. מי הצריכה ומי החימום הם לא אותם המים. אלא יש נחשון, רב נחשון, של מי צריכה במי חימום, או מי חימום במי צריכה, זה יש מקימים שזה כלי שם. זה דין אחר. ואפילו ראיתי תשובה של רב חרדי, אמר שה-ESB זה אסור. מה ההוכחה שלו? מכון צומת השר. הרי הם מחפשים במסירות נפש להקל, ופה הם יחמירו. זה כבר הוכחה. מוסרים את הנפש להקל. טוב, עד כאן.